אני נולדתי בטריפולי ב-28 לנובמבר 1944. כן. ובטריפולי, כמובן. קרוב לחנוכה? כן, אני מניח, לא זוכר. הייתם חוגגים ימי הולדת? כן, בוודאי, בוודאי. כן. גם עכשיו מנסים לחוגג לי את ימי ההולדת שלי, כי כן. עדיף כבר לא לספור אותה. איך היו חגיגות יום ההולדת בטריפולי? מה היו עושים? כמובן, מתנות, עוגה. זה לא שהיינו קהילה כזו גדולה שהיה המון הילדים, אבל אני זוכר שאמא שלי בוודאי חגגה לי את ימי הולדת, כן. גרתם בשכונה יהודית? לא, גרנו ממש קרוב מאוד לכנסייה המרכזית, הקתדרלה של טריפולי. כן. אז שהיה בתקופת איטלקים, היו קוראים לו קורסו ויטורי עמנואלה. ואחר כך, כשלוב קיבלה את עצמאותה, שונה השם לג'דת איסטיקלל. כן. וזהו. והחנות, המשרד של אבא שלי, לא רחוק מהבית, זה היה 500 מטר מהבית, ככה שזה... וגם הבית ספר, סך הכל היה בטווח עלייה. כן. זה היה טריפולי, העיר המודרנית, החדשה, שאיטלקים בנו אחרי הכיבוש ב-1911. כן. תספר לי קצת על ההורים, איך קראו להם? אבא שלי קראו לו דינו. דינו, ובמה הוא? והוא מטריפוליטאי, להבדיל מאמי שהיא מבנגזי. ואני יכול להגיד שבין אמא שלי תמיד ידעת שהאריסטוקרטיה הדרווית היא מבנגזי, בטריפוליטאים זה עמך. זה, אני זוכר אבירו על זה. טוב, אבא שלי היה בן של סוחר, שמת בגיל מאוד צעיר, ועד כמה שאני זוכר, שסיפרו לי שהוא כבר בגיל 14, 15, נאלץ לצאת לעבודה במקביל ללימודים, כדי לפרנס את המשפחה. הוא היה בכור? כן, כן, כן. היה לו אח אבל שנפטר בשנות ה-60. וזהו, אמא שלי מבנגזי. ומה אבא בעצם עבד? הוא גם היה סוחר? אבא שלי עבד אצל סוחרים איטלקיים בתקופת השלטון האיטלקי, ולאחר המלחמה הוא התחיל לעבוד עצמאי, והיה לו חנות עם שותף איטלקי בשדה התעופה האיטלקי, בשדה התעופה בנגריה, אם אני לא זוכר דעתי. בדיוק, כזה כדיוטי פרי כזה, אז אני לא חושב שזו הייתה הצלחה גדולה. אחר כך הוא פתח עסק ליבוא מוצרי חשמל, ואחר כך עוד הרחיב את העסק עם שותף איטלקי שהוא היה מהנדס, היו יבואנים של משאבות מים לחקלאות, והיה סוכן של נציג של פירמות גדולות מאוד, גם בגרמניות, אוסרה, מאיגה, וזהו, יצא ש... כיבואן. כן, הוא נעשה איש עשיר, עמיד בכלי המידה של אז. וחלק הגדול הלך לאיבוד אחרי 67 שנאלץ לעזוב. כן. אז עכשיו הייתה לו אחות, שעלתה לארץ ב-48, בעלייה של 48-49. כן. ובעצם עד שלא עזבו את לוב, לא היו קשרים איתה, בגלל שלוב הייתה מדינה אויב, כן. איך קראו לאמא? אמא קראו לה איבט. איבט, כן. אבא שלה... מה היה שם משפחתה שלי? ג'ואילי. ג'ואילי? אבא שלה היה נשיא הקהילה בבנגזי. הוא גם כן היה איש עמיד,
היה מקורב גם לשלטון האיטלקי, והיה בין האנשים שהיו מזמינים לאירועים, שהיה ביקור של המלך, או אפילו של מוסוליני, אז הוא היה בין מקבלי פניהם. הוא היה גם כן שואב לא קטן, כמה שאמא שלי מספרת לי. פחות הכרת את סבא וסבתא? הסבתא מצד האמא, לא הכרתי, היא נפטרה, לא זוכר באיזה שנה, אבל כן. ולאחותי, לאמי היו עוד 7 אחים ואחיות, משפחה מרובת ילדים. בבנגזי כולם היו חוץ ממנה? כן, אחר כך, בגלל אירועי מלחמת העולם השנייה, הם נאלצו כולם לעזוב את בנגזי, עברו לטריפולי, במסגרת התנועה ההמונים כן, ושם הכיר את אבא שלי. ככה הכירה אותם. כן. כן. הכירה ואני לא חושב שכל כך רצתה להתייתן איתו, אבל שכנעו אותה שזה בחור טוב, רציני, ואפשר לסמוך עליו, אז אולי גם רצו להקל על העומס הכלכלי, על המשפחה, אז שגם הבת תצא. זה ההנחה רשאית שלי, אני לא יודע. כן. ואתה בן הבכור? לא, הייתה לפני אחות שמתה אחרי כמה חודשים מהלידה. אז ככה שאני לא הבכור, אבל אני הראשון שנותר בחיים. כן. וכמה אחים הייתם? לא, יש אחות שהיא 9 שנים יותר צעירה ממני. זאת אומרת, אתם שניים. כן. כן, אז תספר קצת על הילדות בטריפולי. מה הזיכרון ילדות הראשון שלך? תראי, אני זוכר שאמא שלי הייתה, כשהייתי עוד קטן על העגלה, הייתה לוקחת אותי על גינה ציבורית, לגן הציבורי, שזה היה לאורך הטיילת, מהנמל, לאורך החוף. ואני זוכר גן גדול, לא גינה, גן גדול, ואני זוכר את המזרקה והאיילה בתוך המזרקה, וזה היה ממש כמעט אחורי הבית, זה היה במרחק ממש של כמה דקות נסיעה. תראה, סך הכל אני גדלתי במשפחה שלווה ובבית יפה, גדול, מרווח. יחד עם הסבתא מצד האבא שלי, הדודה, סבתא נינה, שאני מאוד אהבתי, כמו כל ילד קטן, תמיד מתלהבים מהסבתות. ובסך הכל, תראי, אני לא הייתי מודע להשלכות פוליטיות, המצב פוליטי, כמובן, כי הייתי קטן. אבל יכולתי להרגיש תקופות של מתחים, למשל, כשהיה בתקופת מבצע קדש, בלוב היה מתח גדול, היהודים, למשל, הדודה... היית בן 11-12? כן, פחות או יותר, 60, אני נגעתי 44, כן. ואז אני זוכר שהיה מתח, אפילו שהדודים שלי שהיו גרים בווילה בפרברים של טריפולי, העדיפו לבוא לגור אצלנו, כי זה היה יותר בטוח, כי זה במרכז יותר מוגן. אני זוכר מה שספרו לי מהמהומות ב-45, 48, מה שהייתה מספרת לי שב-45, או 48, לא זוכר, אחד מהשניים, בתקופת המהומות, אז היה קצין משטרה בריטי, כי אחרי המלחמה היה שלטון בריטי עד להכרזת העצמאות של לוב. כן. ואז שהוא הגן על המשפחה שלנו, אבל היו הרבה פוגרומים, נדמה לי שב-45, כ-148 יהודים נרצחו, או נטבחו. גם קרובי משפחה?
לא שאני יודע, לפחות לא סיפור לי. סך הכל, טריפולי החדשה, זה שהאיטלקים בנו, הייתה מאוד מערבית בסגנון חייה, כי בגלל שא' הנוכחות היהודית, אבל הבורגנות יהודית, בואו נבדיל. והייתה נוכחות איטלקית מסיבית, כי היו כ-20,000 אזרחים איטלקיים מהתקופה הקולוניאלית עוד של הכיבוש שנשארו. ובמרכז הייתה קתדרלה, אז ימי ראשון אתה הרגשת שזה חג נוצרי, כי כולם היו לבושים והולכים לכנסייה. אז הערבים היו יותר בשוליים, אתה לא הרגשת אותם בתוך העיר עצמה, כי המסחר היה ברובו בידי היהודים. למשל, הרבה חקלאים, עדיין הרבה חקלאים איטלקיים. אז ככה שלא הרגשת שאתה חי בלב אוכלוסייה מוסלמית, ערבית, עוינת. כמובן שהייתה, אבל לא הרגשת את זה. חוץ מתקופות המתחים. והאיטלקים, אתם הרגשתם מהם איזשהו מתח? תראי, מה שקרה עם האיטלקים זה, הרבה איטלקים בתקופת כשהשלטון האיטלקי, היו הרבה שהיו פשיסטים. לא כולם, אבל כי מה קרה, השלטון הפשיסטי רצה לפתח את החקלאות בלוב, והביא חקלאים מצפון מזרח איטליה בעיקר, ללוב, כדי שפתחו את הכלכלה הלובית, והוא בנה ממש כפרים, וחילק אדמות לחקלאים. בכל כפר היה בנוי לפי אותו שטנץ, עם תחנת משטרה, כנסייה, הכל במרכז מסביב כיכר, וכמובן, מסביב את הבתים שלה, אבל כל חקלאי איטלקי קיבל חלקת אדמה, קיבל עזרה כמובן, ובזכות זה החקלאות בלוב הייתה פורחת. כן. באמת, אומרים לי שמשל, אמא שלי זוכרת, סיפרה לי שבצירנייקה, שזה החלק של בנגזי שגובל עם מצרים, צד המזרחי של לוב, יש אזור מאוד מאוד פורח, כי יש יורד יחסית די מספיק גשם, באזור הג'בל אחדר, הג'בל הירוק. שקראו לו, וזה שהיה מספיק גשמים, והיא אמרה שהיו, לענבים היו בגודל של ממש מעבר למה שמקובל לראות. אז, לאמא שלי היו זיכרונות טובים מהתקופה האיטלקית. כן. אני זוכר... הייתה אזרחות איטלקית? לא. מה שקרה, בלוב היה, כשהשלטון האיטלקי השתלט על לוב, מה שעשו לאוכלוסייה המקומית, הם הכריזו עליהם כאזרחים, נתינים איטלקיים, שזה דרגה מתחת לאזרח. אז אחר כך שהיינו נתינים איטלקיים. מה שקרה אחר כך, אחרי המלחמה, לוב לא הרחיב את האזרחות גם ליהודים המקומיים, חוץ מכמה מקרים, אבל בעיקר לא. אז לכן, אחרי הרבה מאבק משפטי באיטליה, בית המשפט הגבוה באיטלקי הכיר ביהודי לוב, כאזרחים איטלקיים, מעצם עובדה שלא קיבלו אזרחות לובית, אז אוטומטית הם נשארו אזרחים איטלקיים, במלוא המובן הפעם, לא במעמד ב'. כן, כן. כן, כן, לגמרי, כי ההבדל בוטל, לא היה... באיזה בית ספר למדת?
אני למדתי כל הלימודים שלי בבית ספר איטלקיים, אז שפת האם שלי היא איטלקית. כן. אני לא יודע כמעט ערבית, אני מבין את השפת של היהודים הטריפוליטאים, כי זה איזה מין... ניב אחר. נין אחר, כן, זה תערובת, כן, טריפוליטאית, שזה לא ערבית טהורה, אבל זה סלנג, זה. מה היה שונה בערבית של היהודים מאשר הערבית של המקום? אני לא יכול להגיד, כיוון שאני לא מכיר ערבית מספיק כדי להגיד. איזה שפה עוד דיברו ביניהם? איתנו רק איטלקית. ביניהם, כשלא רצו שנבין, נשמע, דיברו בערבית. בערבית טריפוליטאית, כמו של יהודים, כן? או... זה אני לא יכול להגיד. אני מניח שכן, אבל... אבי דיבר ערבית שוטפת, ממש, כמו מקומי. לכן הוא היה גם כמאוד מצליח עם הלקוחות הערביים, כי הוא ידע לספר להם בדיחות בערבית שהם הבינו. הוא הכיר היטב את המנטליות, אז הסתדר יפה מאוד איתם מבחינה זו. אז אם למדת בבתי ספר איטלקיים, למדתם גם בשבתות? כן, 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 כן. אנחנו לא היינו משפחה דתית. אמא שלי אולי, בגלל הסבתא, אז שמעו על הכשרות בבית. כן, כן. לכן, אבל להגיד שאבא שלי היה דתי, בוודאי שלא. לא. הוא היה הולך, למשל, הולך לחנות של גבינות וחזירויות, שהייתה חנות יפה מאוד, אני זוכר. היו כל המוצרים, היה הולך לעשות לעצמו לחמניה עם חזיר, פרושוטו, סלאמה, אבל בבית זה היה קשה. אבל בבית קשה, בשביל סבתא. כן, כן, גם בשבילי, כי אמא שלי שמרה כשרות תמיד עד הסוף, כן. אז נניח בבית, איך הייתם מחממים את האוכל בשבתות? שאלה טובה. אני חושב שחיממו אותו. כן. בהתחלה אני חושב שחיממו אותו, זה היה, אבל לא זוכר בדיוק, זה לא כל כך התייחסתי לזה. הייתם עושים נגיד? נדמה לי שבסוף הדליקו, כי אני בבית באיטליה לא הייתה שום בעיה להדליק את האש בשבת או דברים כאלה, לא. כן. ונניח קידוש? קידוש כן. בימי שישי כן. כן, כן. בשבת בבוקר היית בבית ספר? אתה לא יודע. בשבת, לא, הייתי בבית ספר, כמה שאני לא רוצה לטעות, נדמה לי שכן, הלכתי בבית ספר, כן. בוא, לא זוכר. כן. אני מניח שכן, כי זה היה לפי התוכנית האיטלקית, אז... כי זה בית ספר איטלקית שפעל לפי תוכנית הלימודים האיטלקית, אז זה לא היה בית ספר יהודי, לכן לא... אם הייתה מכינה, נגיד, מאכל מיוחד לשבת? אני חושב שהמאכלים המקובלים לקדלוב, כן. היה קוסקוס, קציצות, אני יודע, אפונה מבושלת, כל הדברים, לוביה, מה שקרה. כן. זה היה, ולחגים היה לי עם איזה... בחגים, אני זוכר שהיו מתי שעושים כל העוגיות של החגים בחנוכה, אני יודע מה זה. אני לא דתי, אל תשאלי אותי בענייני דת, כי אני באמת לא זוכר, זה לא מעניין. רק את הזיכרונות. לא מעניין אותי, אני לא דתי, ממש לא. אני מזדהה עם הקהילה היהודית הטריפוליטאית, מרגיש חלק ממנה, אבל אני לא דתי, והנושא הדת ממש לא מעניין אותי. לא מעניין. מה נניח הרגשת שככה הוא משהו שהוא מאוד מובהק ליהדות טריפולי? אני מזדהה עם ההיסטוריה שלה, עם כל ההיסטוריה. כי זו היסטוריה ארוכה, זה קהילה ששורשיה זה גם בתקופת הרומאים. אז בזה אני מרגיש שזה חלק מאיזה שרשרת, ששורשיה נטועים עמוק בעבר. ככה נגיד סבא וסבתא, ההורים סיפרו באמת שהשורשים גם שלהם הם מאזור לוב? אני לא חושב שהנושא הזה היה נושא שבלט, אני לא זוכר. יכול להיות, אבל לא זוכר. כן, ונניח הייתם משפחה לא דתית, אבל הייתם מגיעים לפעמים לבית הכנסת, נניח? כן, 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 בוודאי. כל החגים,
הייתה חובה להתייצב לבית הכנסת. אני זוכר את כל הקריירה כשעמום אחד גדול, נורא. לא הבנת את העברית. לא הבנתי את העברית, בשבילי הישיבה שם, זה שעות ששמוע, אותי זה עצבן, אז אני הפלגתי עם הדמיון לעולמות אחרים, אז הייתי נוכח פיזית, אבל לא, אז כן. אתה זוכר, אבל איך בית הכנסת היה נראה? לא היה בית כנסת גדול. קטן. הזמן עושה את שלו, לכן יכול להיות שמה שאני זוכר, מה שהיה במציאות, זה לא טוב. אבל אני לא זוכר שהיה בית כנסת, אולי קרה לאיזה 150 איש, גם כמה יהודים מאוד נותרו בלוב, אחרי, כי העלייה הגדולה ב-48, 49, 50, כמעט כולם עזבו. בר מצווה חגגו לך? בוודאי, הייתה חגיגה גדולה, מה זה? מה? תספר לנו. מה זה? קיבלתי המון מתנות, עשו מסיבה, היו ריקודים, באו בני הכיתה שלי מהתיכון. הריקודה שלי, שאני עשיתי בחיים שלי, הייתה עם בחורה איטלקייה מאוד יפה, שאני זוכר אותה עד עכשיו, אז זה הריקוד שלי, כן, כן. אז היה אירוע כאילו גדול. כן, כן. והעלו אותך לתורה גם, או שרק... כן, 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 כן. למדתי כמו תוכי, איזה תקע, איזה קטע. למדת את ה... קטע, כן, כמו תוכי, הלכתי, אמרתי את זה, ירדתי, אתה לחצו זוכר את את היד. המנגינה? אה? אתה זוכר את המנגינה אולי? לא. לא. כן. הייתם שרים בבית שירים? שירי פיוטים או שירי ארץ ישראל? לא, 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 לא. אבא שלי אמר את התפילות, זה כזה, בקצב, רק לגמור, זה כזה, אבל לא מעבר לזה. בעיקר כדי לכבד את הסבתא, וגם אמא שלי, מפני הזו, קצת היה לה חשוב שיהיה... שיהיה משהו. כן, כן. ונניח, מתי אתה זוכר ששמעת פעם ראשונה על ישראל כילד? היה איזה דיבורים על זה בבית? א', הנושא ישראל זה היה אסור, תכלית אסור, בגלל שלא יכולת לדבר על ישראל במדינה ערבית. כן. אז לכן לא דיברו בנוכחות שלנו, כן. של הילדים, כדי כן. שחלילה לא יתחילו ואז מישהו ילשין. כן. אבא שלי היה סוכנות ידיעות מקומית. כן. מפני שהוא עקב כל הזמן החדשות ב-BBC, בכל ישראל בערבית הוא כן הקשיב, והוא ידע גם צרפתית, לכן הוא שמע גם צרפתית, איטלקית כמובן, זה שפתה. אז לכן, מישהו רצה לדעת משהו קורה, היה שואל את אבא שלי, כי זה כמו סוכנות ידיעות, כן. אסף מכל ה... כן, ואז... אבל פוליטיקה לא כל כך דיבור, לא בנוכחות שלנו, לפחות של הילדים. כן, כן. אני יודע, זוכר דבר אחד בבירור, סך הכל אבא שלי אהב את החיים בלוב, היה לא נוח, הרוויח הרבה כסף, זה סגנון שהתאים לו. כן. אמא שלי תמיד חשדה מהערבים. אפילו פחדה בהם, ותמיד דחפה שאנחנו לא נשאר בלוב, שנעזוב, היא הרגישה מאוד איטלקיה, אז היא רצתה שנעבור לאיטליה. ותמיד אמרה, אתה צריך לשלוח כסף לאיטליה, אתה צריכים להכין את זה, כי לא יהיה עתיד פה, אולי אני לא רוצה שהילדים שלי יגדלו פה, בדרך. אז... היא מרגישה את הקרקע ואבא רצה להישאר בלוב. יכול להיות שלאמא שלי היו חושים יותר טובים. מצד שני, אני מבין, אבל זה הרוויחה כל כך הרבה כסף שהיה בלוב, זה היה מאוד מפתה, למשל. והוא, חוץ מזה, הוא מרגיש בן בית, הוא לא אדם זר, זה לא איטלקי שנשלח באיטליה ללוב, אז בכל זאת, אבל זה, ממשפחה דומות היה בלוב, אז לא... כן. אז נניח, אמא אמרה את זה כי הרגשתם אנטישמיות? היו איזה שהם גילויי... בוודאי שאתה חי במדינה מוסלמית, שבסכסוך עם ישראל, שיהודים מזוהים
כתומכי ישראל, ואז בוודאי, שכן. מה למשל? אבל האנטישמיות, האנטישמיות, אני חושב גם לפני קום המדינה. כן. כי אני התחלתי לכתוב, ועבדתי, ואחר כך עצרתי, ספר זיכרונות, קצת, אז חקרתי קצת, אבל היו כבר פוגרומים או יהודים סבלו ברדיפות, גם בתקופת הטורקים, בכמה אזורים, לפעמים על רקע איזה תקרית בין יהודי וערבי, שזה התפתח לאירוע קצת יותר גדול. כן. אז ככה שהיה פחות או יותר, או סמוי, או לפעמים בלט, אבל התפרץ, אז על כן, אז... איפה נניח אתה הרגשת? אנטישמיות או... אתה מרגיש, אתה בוודאי, אתה מרגיש את זה שאתה סופג מהבית, כי אפילו אם לא אומרים לך מפורשות, בכל זאת אתה מרגיש. בבית ספר גם? אמרו לך פעם משהו? בית ספר זה בית ספר איטלקי. אבל אמרו לך משהו פעם על זה שאתה יהודי או... לא, אני לא הרגשתי אנטישמיות בתוך הבית ספר או בבני הכיתה שלי. אבל זה שהיו אנטישמים, אני חושב שזה מובן מאליו. לא הילדים או הצעירים, אבל ההורים יכול להיות שכן. יש הרבה שנשארו להם הגעגועים מהתקופה של השלטון האיטלקי, שאז היו האדונים. כן. מה שקרה בעצם, שכשהשלטון התקרבי, הם היו האדונים. מאז שלובנה הפכה למדינה ערבית עצמאית, כן. הם כבר לא על מעמד של האדונים, אלא מעמד של נתין כמעט. כן. וזה לא, הרבה אנשים, זה היה קשה לסבול את זה, נשאר להם המנטליות. אבל אתה יודע, החיים עושים את שלהם, היה לי, אני זוכר, סיפרו לי. הייתה קונדיטוריה, עושה גוגיות, דברים כאלה, כמו בורקס, אבל טעימים להפליא פיצטות, נורא אהבתי לאכול שם. אבל סיפרו לי שאותה באה הקונדיטוריה, היה פשיסט, בתקופה השלטון איטלקי אפילו, הלך להתנדב במלחמת אזרחים בספרד, לצד הכוחות האיטלקיים. כן. ושהיה כתוב בחנות שלו, הכניסה אסורה לכלבים וליהודים. אבל זה לא מנע שאחרי המלחמה, שנהפך למקום שגם היהודים הלכו, קנו שם, כי התוצרת שלו הייתה טובה מאוד. אז יש את יודעת, הפשרות שאתה עושה, ואת ה... אז לא הייתה לכם, זאת אומרת, איזה טינה כלפי הקונדיטוריה? איטלקים? לא, אני גדלתי, רוב החיים שלי, לפני שעליתי עוד בארץ, זה רק בחברה של גויים נוצרים, ולא הרגשתי שום... כן. ממש? גם לא שילוטים כאלה ואחרים. לא. הייתה לך תנועת נוער? יהודית? עברית? יהודית או בכלל? לא. כן, ותנועת נוער לא יהודית הייתה? לא, לא זכרו לי התנועות כאלה, יכול להיות ש... אולי היה מכבי, לא יודע, אבל זה זיהוי עם הישראל, מכבי לא חושב שלא. כן. לא הלכת לך כמו שאמרתי, הייתי מאוד בשוליים של מה שנקרא יהדות, קהילה יהודית, אז... הייתה איזושהי פעילות אחרת לנוער יהודי אחר הצהריים? לא שאני יודע, לא זוכר. אני לא זוכר, יכול להיות שהיה, אבל אני לא זוכר. כן. ולהורים היה משהו, איזושהי פעילות בחברת יהודים, פעילות חברתית? לא, חוץ ממודעות שהם יהודים, אבל אמא שלי תמיד אהבה מאוד את החברה האיטלקית, היא הרגישה איטלקיה, קודם כל, יותר משלו, למרות שהיא בת משפחה גם כן, שיהדות לוב שורשית, אבל היא הרגישה איטלקייה. ולכן החלום שלה תמיד שנעזוב ונעבור לאיטליה לגור, לא? אף פעם לא חשבה, אפילו לא ברמז על ישראל, ממש לא היה, ממש לא. אני רוצה להגיד שאני נמצא בישראל רק לא מטעמי ציונות,
אני תמיד אומר את זה, פשוט כן, אני אחרי התיכון המשכתי את הלימודים לאוניברסיטה באיטליה. וב-67 ההורים שלי נאלצו לעזוב את לוב בעקבות מלחמת ששת הימים. היה לנו דרכון, כן, היה לנו דרכון, אני זוכר, כן. היה לנו דרכון לובי, אבל היה כתוב שזה לא אומר הכרה באזרחות לובית. זה לא, אין לזה משמעות של אזרחות לובית. היה איזה סעיף כזה. אתה היית צריך לעשות פסה בשביל... כן, למעשה, כן. אבל אז אני מצאתי את עצמי באיטליה, כי באיטליה הייתי בתור אזרח זר, לא הייתי אזרח איטלקי. ב-67? מיד שעברתי לאיטליה, אני עברתי לאיטליה אחרי התיכון בשנת 63-64, שנת הלימודים. כן. אבל הייתי בתור אזרח, סטודנט זר, שהייתי חייב כל שנה ללכת למשטרה לחדש את הרישיון שהייה שלי. כן. אז כשגדאפי ב-69 השתלט וסירב לחדש בכלל את המסמכים של היהודים, אני מצאתי את עצמי ללא תעודות, ללא מסמכים, והתוכנית שלי, בעקבות הסרט שראיתי, The Graduate, עם דסטין הופמן, אני לא זוכר, שזה של בוגר אוניברסיטה ברקלי. ומאוד התאהבתי, אמרתי, וואלה, אני רוצה ללכת אחרי שסיימתי את האוניברסיטה באיטליה, אני רוצה להמשיך לפוסט-דוק, או יותר נכון, MBA ב-Business Administration, בברקלי. אבל איך אני אראה ברקלי? אין לי דרכון, אף אחד לא ייתן לי. כן. אז עמדו בפניי שתי אפשרויות, לבקש להתנדב לצבא איטלקי, וזה היה שנה וחצי, וזה היה הרבה זמן מבחינתי. ואז מקבלים בעצם... כן, בעצם, זה מקנה לך זכות להיות... כן. הדרך השנייה, שנזכרתי שאני גם יהודי, אז אני עונה לישראל, אז הלכתי, קודם בדקתי. אמרתי, בגילך שטויות, 3 חודשים, נתתי צבא, תקבל, בסדר, 3 חודשים. זה נראה לי מחיר סביר, אני בא, מקבל את הדרכון ונסתלק בחזר, שהייתה 3 חודשים שאני חייב. פה בישראל. כן, ובצבא, אחר כך אני ממשיך לברקלי ואני חוזר לאיטליה, כי אז אני יכול, MBA באיטליה, אז לא היו הרבה עם MBA. כן. כל הדלתות לפניי פתוחות, וזו הייתה התוכנית. אז זה לא הלך בדיוק כמו שחשבתי, כי בסוף זה מעניין, כי אני באמת לא באתי פה מטעמי ציונות, וגם לא בסיבות דתיות, כי אני לא דתי. אני הגעתי לישראל, הסתכלתי, אני זוכר שהייתי בחיפה, במרכז קליטה בשנת 70. הגעתי לדמי, אני באסיה. זה לא שאני בארץ באדמה הקדושה, אני באסיה, וכאילו בדמיון שלי תיארתי איזה רקדניות כל הדברים האלה. אבל בכל זאת, היה משהו שמצא חן בעיניי. ואז מישהו הציע, למה אתה רוצה לעשות MBA? למה שאתה עושה את זה בירושלים? אז הלכתי לירושלים, אהבתי מאוד את ירושלים. אהבתי את זה שזה בהר, אני מאוד אוהב הרים. עברתי את האוויר הצלול הזה של החורף, ראיתי, זוכר את העשן שיוצא מהגגות, ואז אמרתי, בעצם לענות. זו אוניברסיטה טובה, יש לה מוניטין לא פחות טוב מברקלי, לא ענות. ואז נשארתי, זה הסתבך. פגשת את ענת. לא, הרגשתי הרבה יותר מאוחר, הרגשתי. לא, מה שקרה, הייתי צריך ללכת לצבא. ולזו היו 3 חודשים שקרנים. אז עשיתי שנה. אבל זה כבר, נפשית הייתי מוכן, כבר זה לא הפריע לי. וסך הכל, אני אהבתי את התקופה של הצבא, הייתי בתותחנים אז.
ושירתי מיד אחרי מלחמת יום כיפור, ורציתי להיות ברמת גולן, כי לא רציתי להיות סיני, למרות שישלח אותי לסיני, זה הסוללה כזה, גדוד שכבר לא קיים, כי זה היה גדוד עיקום, שתפקידו היה לתקוע יתדות, ולחשב בדיוק את המיקוד של זה, כדי שנגד ארטילריה שזה מגיע, יכול לדעת למקם את הסוללות בדיוק במקום, יודע לכוון את העיר. טוב, זה... אבל זה היה נחמד, כי אתה עברת ממקום למקום, כל הזמן התפקמת אוהלים, אתה הסתובבת, וזה היה נחמד. כן. ואני אני לא אוהב מדבר, אני לא אוהב חום, אני אוהב קלם צפוני ולא של פה. ואז אמרתי, אבל רמת הגולן, למרות שהיה עדיין התשעים הסורים, דווקא כן אני רוצה. ואני מאוד אהבתי את כל התקופה הזאת. גם הרגשתי את האדרנלין של להיות קצת תחת אש, לראות את התוקים, אני וואלה, איזה דברים. מי חשב? עכשיו, כשאתה בעצם, רגע, אני חוזרת רגע אחורה, כי כשאתה נוסע לאיטליה ללימודים, כן. לאוניברסיטה ההורים עוד בלוב, נכון, נכון. אז מתי בעצם הם החליטו... לא הם החליטו, נאלצו, לא הייתה להם ברירה. לא החליטו, נאלצו, ב-67, היו פוגרומים. אז כמה יהודים בעצם נשארו בלוב ב-67? אני חושב בסביבה 6,000, פלוס מינוס. הקהילה כבר מאוד הצטמצמה. כן. קהילת לוב ספרה כ-40,000 נפשות לפני פרוץ מדינת ישראל. אז כ-40,000, כ-35,000 היגרו אז. ונשארו חלק קטן. אבא שלי, אני חושב שאבא שלי לא כל כך התלהב מהרעיון להגר למדינה שהיא במלחמה מסוכסכת. אז ההורים בעצם ב-67, איך, כאילו, מה אתה שמעת מהם מבחינת ההחלטה? מאיזה בחינה? שמעתי מאיזה? מה הם נאלצו לעשות בעצם? איך זה עבד? במלחמת ששת הימים? כן. הם נאלצו, כמו כל היהודים, להסתגר בבית. כן. למזלה, אני הייתי ברומא, יש יודע, אחותי הייתה עדיין איתם. מה שהם ספרו לי, שהם כמובן נאלצו להסתגר בבית, לא לעשות רעש כדי לא לתת רושם שמישהו אחראים בבית. השכנים האיטלקיים, שהם מאוד מיודדים, היו מביאים להם אוכל בלילה, בשקט הזה, וככה אני מוכרח להגיד שלפי מה שאימא שלי סיפרה לי, שאבא שלי גם איבד את הצפון, הוא לא תפקד כמעט במצבים האלה. מי שכן תפקדה זה דווקא אימא שלי, שהייתה יותר שקולה, יותר שקטה, יותר רגועה. ואז ארגנו לאט לאט היציאה של היהודים, והממשלה עודדה ליהודים לעזוב, כי היא לא הרגישה שלא יכולה להגן עליהם. מי סייע להם בעצם לצאת משם? זה, לא זוכר, לא יודע, לא הייתי שם אז, לא זוכר. ואז לאן הם יצאו? הגיעו לרומא, ומשם המשכנו למילאנו, כי למילאנו זה איפה שהאח של אמא שלי היה חי, ומילאנו תמיד היה טבעי לכל הנסיעות באיטליה. גם עכשיו אני מרגיש מילאנו כמו בית שלי, זה לא... כן. אז ההורים בעצם ב-67 הגיעו לרומא, פגשו אותך, ואז נסעתי... כן, כן. למילאנו? אז כן, בהתחלה התמקמו באיזה... מזוודה ו-20 פאונד, אתה אומר. כן, אבל אחר כך, כמובן, לאבא שלי היה חשבון אז בחו"ל, אז התחלנו, עזר להסתדר. אז בהתחלה היינו באיזה מלון, אחר כך עברנו לאיזה בית ששכרנו באיזה כפר בערים בצפון איטליה. זו הייתה תקופה שאני זוכר מאוד בחיוב, כי פגשתי בחורה מקומית, אני מאוד נהניתי איתה, וזה היה, מבחינתי, זה היה כיף גדול. לא הדאיג אותי מה יהיה. אז
אז זהו, אחר כך חזרנו למילאנו, שכרנו בית שאחר כך ההורים שלי קנו, אבא שלי אחר כך הפסיק לעבוד, היה לו מזל, כי הבית חרושת שהוא ייצג בלוב, המשיך לשלם לעמלות על המחירות שהם עשו, המשיכו, וזה עזר הרבה להסתדר, ולא הפסיק לעבוד, עד יום האחרון כבר לא עבד יותר. וההורים נשארו במילאנו? נשארו במילאנו, כן, כן. כל השנים? כן, כן, כולם. כן. אמא שלי מתה אחרי שהרבה שנים באה לביקור בבית אצלי, אז גרתי בירושלים, אבל היא הייתה חולה מאוד, אז הרבה מצב. נפלה, שברה עצם, ואז הייתה ירידה דרסטית. היא מתה אצלי בבית, אבל החזרתי אותה למילאנו, כי היה לה מקום על יד אבא שלי, ואני חשבתי שזה יותר צודק שתהיה במילאנו. בשבילנו. במדינה שהיא אהבה, בעיר שהיא אהבה, ולא במדינה שבסך הכל בעיניה הייתה זרה, לא הייתה רוצה שאנחנו נעלה לארץ. בשבילה זה היה קטסטרופה, שאני ראיתי הארץ, אחר כך שגם אחותי באה, אז כמו שמעת, אני באתי לישראל, כדי בעיקר רציתי דרכון ולהמשיך הלאה. מה שזה צחוק הגורל, שאחרי כמה שנים בית המשפט האיטלקי הכיר ביהודי לוב כאזרחים איטלקיים על כל דבר. לכן, אם היו עושים את זה כמה שנים לפני כן, אז לא הייתי בא לישראל, הייתי בא למסלול חיים שהיה משתנה. אז למה אחותך בעצם באה? אני חושב שגם היא רצתה לצאת מבית. כן. רצה להרגיש חופשייה ופחות פיקוח. אתה יודע, בת זה בכל זאת, יש יותר פיקוח מאשר על בן. וסבתא נינה? ואבא שלי אבא שלי היה שמח במובן מסוים ששנינו עלינו, כי פחד מאוד, זה כן היה חשוב בעיניו, שלא נתחתן עם גוי. זה בעיניו הייתה נקודה חשובה מאוד. לכן הוא שמח שמבחינה זו, לפחות סכנה במרכאות הזאת, היא חלפה. כן. וסבתא נינה, שככה סיפרת שגרתם איתה, היא לימדה אתכם קצת חוכמות חיים כאלה של סבתות? סבתא נינה היא הייתה טוניסאית אגב, ממוצא. היא גביזון, ממשפחת גביזון. לא זכור לי במיוחד משהו שנשאר לי בזיכרון. יכול להיות, אבל לא זוכר. כן, הבנתי. ואולי איזה דברים ככה לחיים שהיא נתנה לכם, שאמרה זה לא בהכרח יהודי, כל דבר שהוא. לא. היה לה משהו, איזה סגולה? תראי, בתור סבתא, בתור האישה הכי מבוגרת, כמובן שהייתה לה איזה מין אוטוריטה על האימא שלי, שסך הכלה צעירה שנכנסת לבית. אז אני חושב שאימא שלי קצת הרגישה את השליטה מרחוק, כאילו, של הסבתא, שאני לא חושב שהיא כל כך אהבה. לא זוכר. לא דבר שהרשים אותי. אני מאוד אהבתי את הסבתא שלי, זה כן, אני חושב שכל ילד קטן אוהב את הסבתא. יש לך איזשהו חיבור היום ליהדות טריפולי מבחינת מנהגים או איזושהי דרך חיים? קודם כל, יש לי חיבור חזק מאוד למטבח הלובי, יהודי לובי, זה כן. שבעיניי מתחרה מטעמיו במטבח האיטלקי, שניהם אני אוהב באותה מידה. אז סנית... מה הדבר של יהדות לוב ככה במטבח? אני אהבתי קצצות כמו שאימא שלי עשתה אותן, טובות מאוד, לא היו כבדות כמו שעושים, נהוג לעשות אותן פה, שזה יותר. אבל לובי אני אהבתי, שזה השועית באותם שנים, יש כל מיני דברים אני מאוד אוהב ביצים חריפות, רוטב חריף, ריימי כמובן, אהבתי מאוד,
בדרך כלל, רוב הדברים של המטבח היהודי הלובי אני אהבתי, חוץ מכמה מקרים פחות שפחות, אבל בדרך כלל לא זו. כן. אבל תראי, בזמנים ההם נשים עבדו בבית. היה להם המון זמן לבשל, ובישול לובי זה בישול שדורך הרבה זמן, הרבה סבלנות, הרבה עבודה, אבל זה היה להם. זה לא היום שאישה צריכה לצאת לעבוד, ואחר כך צריכה לבשל, אז מי יש זמן לעשות את כל הדברים האלה? כן, אז... יש דברים שהולכים לאיבוד. כן, כי אמא שלי, אשתי, שהיא צ'כית, גרמניה, צברית, אבל אבא גרמני ואמא צ'כית, שום קשר. היא עושה שועית, מבשלת מצוין, היא עושה כמה דברים לובים שהיא גם אוהבת, אבל היא עושה את זה מצוין. כן, לא, אין לי... ומה עוד אתם ככה ממשיכים מהתרבות הטריפוליטאית? יש משהו חוץ מה שאני יכול להגיד, אני מאוד מזדהה עם יהדות לוב, אני מאוד גאה להיות בן של הקהילה היהודית לובית, אני גאה שהרבה יוצאי טריפולי, לוב בעיקר, הצליחו יפה מאוד בחיים, הגיעו למעמדות בחירות באיטליה, בארצות הברית, וכל זה וזה. ואני מזדהה בכלל עם כל ההיסטוריה כזה, אני בן של שרשרת שנמשכת, את מבינה? בזה אני מרגיש הזדהות בהרבה דברים אחרים, אני לא, אני בן תרבות איטלקית, איטלקית זה שפת האם שלי, התרבות האיטלקית שלי היא שלי. אם שואלים אותי אם אתה ישראלי, אני יכול להגיד באופן חלקי. כי בי יש 3 זהויות, לובית, איטלקית וישראלית. אז ככה שאני אף פעם לא יכול להגיד שזה 100% של כל אחד מהם. זה תערובת של 3 דברים. כן. אז ככה לסיום תן לנו איזה מסר שחשוב לך להעביר, כבן לתרבות לובית איטלקית ישראלית. את שואלת אותי, אני לא מוכן לשאלה הזאת. משהו שככה קיבלת באמת משרשרת דורות מפוארת בלוב. אני חושב שלהיות גאה בהיסטוריה של העם היהודי זה דבר חשוב. אני פחות מזדהה עם כל הזווית פה שהכל להיות טוב או רע ליהודים. אני פחות אוהב את זה, אני חושב שזה ראייה מאוד פרוקיאלית כזה. אבל אני חושב ליהדות לוב יש היסטוריה שאין מה להתבייש בה בכלל לא. כן.